עד שתמצאו את הסרטון, חברת הכנסת לימור סון הר מלך, בבקשה. טוב, אז באמת אני את החשיבות של תנועות הנוער זיהיתי לא רק אחרי המלחמה אלא לפני, ובאמת את רוב היושבים פה אני מכירה מהוועדה שלי, אתם הקדמתם אותי כי מחר יש לנו דיון ממש על ההקצאה שיועדה לבינוי. אני מתחברת לדברים שנאמרו פה על ידי חבר הכנסת מאיר כהן, שזה הדבר הכי חשוב, ובעת הזאת אנחנו רואים כמה הדבר הזה הוא הדבר שאחראי על החוסן של הנוער והתלמידים והילדים. דרך אגב, זה לא רק נוער, אנחנו זה בסוף תנועות הנוער הם מגילאים צעירים. אנחנו רואים שגם מפונים שמתמודדים היום עם קושי בלמידה במערכות החינוך הפורמליות, אז איך הדבר הזה נותן מענה כדי להעצים, כדי לאפשר להם באמת מציאות נפשית בריאה, כדי לצמוח, כדי להצליח לצמוח דווקא מתוך המקומות השבורים האלה. ואני חושבת שמה שאנחנו רואים את תנועות הנוער פועלים ועושים היום זה באמת השראה לכולנו, ולכן אנחנו צריכים לחזק אותם. אנחנו ראינו את זה כבר לפני כן, ובאמת אז הקרן לאזרחי ישראל בהקצאה שלה, כשהיא דנה על ההקצאה והיה חשוב לנו לראות איך אנחנו דואגים לדורות הבאים, אז זיהינו בתנועות הנוער באמת גורם שהוא זה שמאפשר באמת גדילה של וחינוך של נוער לערכים חשובים ומשמעותיים בצורה איך אין גורם אחר שעושה את זה. אין, זה פשוט, ולכן הדברים שנאמרו פה על ידי חבר הכנסת מאיר כהן, שבאמת זה הדבר הכי חשוב, באמת זה הדבר הכי חשוב. ממש. אז באמת הקרן לאזרחי ישראל תקצבה את הבינוי של תנועות הנוער ב-75 מיליון שקלים. יפה. ולמשך שנתיים, ובאמת בדגש על הפריפריה. ואת זה את תאהבי, נעמה. כן. אחד הדברים, מעבר לבינוי. בדיוק מספר לנעמה שיש בגץ על הסיפור הזה. אין בגץ, הבגץ בוטל דרך אגב, כי כולם הבינו שכנראה, כולם היום מבינים, הם ניסו, אבל מבינים שכנראה הדבר הזה, זה בדיוק, זה הבסיס והיסודות של כל החברה שלנו. ולכן גם אלה שחשבו שאולי ההקצאה לא ענתה לצרכים שלהם, ידעו להזיז את עצמם הצידה ולפנות מקום לטובת הדבר החשוב הזה. אז באמת, באמת מתוך ראייה של החשיבות של הדבר הזה, אני רוצה להוסיף עוד דבר, כי באמת במעקב שלנו אחרי התקצוב של תנועות הנוער, ראינו באמת את מה שדיבר פה סימון, שיש תלות בכספים קואליציוניים, ואנחנו צריכים לאפשר שזה יהיה בבסיס התקציב צבוע לטובת הדבר הזה, שלא כל פעם מחדש תנועות הנוער יצטרכו להיות מקבצי נדבות כאלה שבאים ועומדים על הפתחים ומבקשים כל שנה. לא, זה דבר חשוב, זה יסוד וערך משמעותי. אז לימור, רק לומר לך משהו, אני חושבת שפה את, אוהד ויוסי ככוח קואליציוני, ואנחנו ניתן את הגב המלא, צריכים לסייע למנוע את אני חושבת שהדברים שאני אמרתי בוועדות שלי, בוועדה של הקרן לאזרחי ישראל, היו דברים מאוד מאוד ברורים ביחס למחויבות שלנו בתקציבים, לא רק מחויבות בדיבורים, אלא ממש במעשים. ובאמת, אני חושבת שחלק גדול מההקצאה הוקצה לטובת העניין הזה, כי ראינו את החשיבות של הדבר הזה, והבנו, דווקא בבינוי דרך אגב, כי כדי שלא יהיה איזושהי, אנחנו רואים שיש מקומות באמת בפריפריה שלא יכולים לאפשר לעצמם את הדבר הזה, ולכן נתנו קדימות לאותם סניפים שנמצאים בפריפריה על כלל תנועות הנוער. תודה רבה. תודה רבה.